RMZ 250 2013, הרבע ליטר מוטוקרוס של סוזוקי. ב-2013 האופנוע עובר מספר שדרוגים מהמודל הקודם. הבוכנה קלה יותר במנוע, הבולמים עוברים מספר שינויים, האלקטרוניקה באופנוע עובדת טוב יותר, אבל השינוי העיקרי הוא דווקא בתיבת ההילוכים. ההילוכים עוברים ממש כמו מרגרינה. הבולמים הקדמיים הם הדור החדש ביותר של שואה, דור שני למערכת ה-SFF, 48 מילימטר. הפרונט קשיח. למעשה בבמפים הקטנים על המסלול הרגשתי שהם קוראים לי את הידיים, אבל בנחיתות החזקות ובהמראות החזקות זה עבד נהדר. תגובת המצערת חדה לאורך כל קשת הסלד. יחד עם זאת, סוזוקי הוסיפו כוח ומומנט בטורים נמוכים ובינוניים. בפניות זה אותו RMZ ידוע ומוכר, חד מאוד וזריז מאוד. ואי אפשר בלי מילה על הברקסים, מעולים. מה פחות אהבנו? את המשקל. שוקל 106 קילו, והוא כבד בכמה קילוגרמים מחבריו לקטגוריה. לסיכום, RMZ 2013 250 של סוזוקי, אופנוע מהנה מאוד. מנוע חזק, מכלים מעולים. קצת קשיח, קצת כבד, אופנוע חד. אופנוע שמתאים לאנשים שדווקא מתאמנים ונמצאים בכושר. חזרתי מפה היום אחרי יום רכיבה, קצת עייף, קצת תשוש, אבל עם חיוך על הפרצוף.